התקשורת, גם שאלות לה. ג'רד קושנר הביא לי משהו מנשיא ארצות הברית. אתם יודעים שבמחלקת המדינה של ארצות הברית יש מפה רשמית של ישראל שלא הותקנה מאז מלחמת ששת הימים. טוב, היא הותקנה, עכשיו היא קיבלה עדכון, וג'רד קושנר הביא לי את המפה המעודכנת שכוללת את רמת הגולן בריבונות ישראל. כאן החתימה של הנשיא טראמפ, והוא כותב כאן נייס. ואני אומר very nice. זאת אומרת, יש כאן התפתחויות מאוד חשובות. יש פה שילוב של שני דברים. רצון אישי, ממש גחמה אישית, להביא כמה מנדטים, ואובססיה, אין מילה אחרת, ממש אובססיה להפיל ממשלות ימין. ליברמן הוא המפיל הלאומי. הוא מפיל סדרתי של ממשלות ימין. וכשאתה מצביע לליברמן, אתה מצביע הלכה למעשה להפלת ממשלות ימין. It's a lot of money, and we need the money for hospitals, we need the money for houses, for people who are in the street, and he prefers to go to a new election that the result will be the same. Bibi is attacking Lieberman is because he is a dictator, and he not like people who are against him.